מה, יש לך עד מלאי פה? אני יכול להראות לך את השעון שלי של זה. פרד, בואי תהיה יפה, בואי. בואי אלה, בואי. שים אותנו. יש מכשיר ליד, לאייפון? זה יש לך. עושה פרסומת. זהו, עשית את הפרסומת שלך, אני יכול ללכת? איפה זה? ביוטיוב שלך שלוש צפיות? איזה מניאק. איזה מניאק אתה, איזה מניאק. הנה ומשה ויואב מרחלים. מה קורה? ליוטיוב שלי, לא לצרכים מסחריים. עד שתועילו בטובכם פעם לקחת אותי לעבודה ואני אעשה לכם קצת סדר בבלגן שלכם. אבל כבר התייאשתי. אה? מה זה? הגופרו אחד אבל, נכון? מה יצא? אחד, שתיים, תעד אתכם.